אדובי אפטר אפקטס היא תוכנת קומפוזיטינג ליצירה ועיבוד של תכני וידאו. יצרתי בעזרתה המון פרויקטים, מהנפשות טקסטים, לאנימציות דמויות ועד לאפקטים מורכבים במיוחדים. אני אדם עידק אדמי, מרצה ואנימטור, והיום אני הולך ללמד אתכם את הבסיס של תוכנת האפטר אפקטס. כל הכלים שכל מי שמתחיל עם התוכנה חייב להכיר. אם עוד לא נרשמתם לערוץ, תנו פה בסאב לדק אדמי, כדי שנוכל להמשיך לייצר עבורכם תכנים סופר איכותיים ומגניבים, פתיח ומתחילים. לפני שניכנס לאפטר, קצת היסטוריה על התוכנה. אפטר אפקטס נוצרה במקור על ידי החברה למדע ואומנות. גרסה 1.0 יצאה בינואר 1996. סתם, בואו ניכנס לתוכנה. אז לחצתי על האייקון של אדובי אפטר אפקטס. אוקיי, אז נפתחה לנו התוכנה. ובחלון הראשון יש לנו כל מיני אופציות, יש לנו אופציות של פתיחת פרויקט חדש, כניסה לפרויקטים קודמים, וכל מיני טיפים וחידושים מתוכנת אדובי. אנחנו נעשה מה שהכי הגיוני, נלחץ פה על New Project. יש פה בסך הכל שלושה חלונות שאנחנו צריכים להכיר. חלון על הפרויקט, לכאן אנחנו נביא את חומרי הגלם שלנו, אם זה וידאויים, אם זה תמונות, אם זה גרפיקות. ציר הזמן, הטיימליין. פה אנחנו בעצם נעבוד, נערוך ונעשה עוד המון מניפולציות. וחלון הקומפוזישן, שהוא בעצם מציג לנו מה שאנחנו רואים ואת התוצר שלנו. שלושת הדברים הכי חשובים בתוכנת האפטר אפקטס הם קיפרמים, מסכות וקומפוזיציות. אם אתם תדעו בצורה טובה את שלושת הדברים האלו, אתם תהיו אפטריסטים ממש טובים. בואו נתחיל עם קומפוזיציה. אנחנו בעצם רוצים לייצר איזושהי קומפוזיציה שזה משטח עבודה. כדי להתחיל לעבוד, אז אני לוחץ פה על New Composition, ובחלון הבא אני בעצם יכול להגדיר מה הרזולוציה שלי, כמה פרמים לשנייה, כמה זמן נמשכת הקומפוזיציה הזאת, ועוד כל מיני פרמטרים שכמובן אפשר לשנות בהמשך. אז אני לחץ פה על הפריסט ואני אעבוד עם איזשהו פריסט אוטומטי. אני אלך פה ל-HDTV 1080, שזה בעצם Full HD. כמו שאתם רואים, 1920 על 1080. אנחנו נעשה פה שהזמן של הקומפוזיציה יהיה 10 שניות. אפשר להוריד את ה-14 ל-0. בואו נעשה רגע אוקיי. מעולה. ברגע שפתחנו חלון של קומפוזיציה, עכשיו גם נפתח לנו ציר הזמן. ואנחנו יכולים להתחיל לעבוד. יש לנו פה את האופציה של הזום, כמה קרובים אנחנו רוצים להיות. בואו נלך לפיט, לפי החלון של הקומפוזיציה. אתם רואים אם אני מגדיל או מקטין, אז הוא קטן וגדל איתי. אז בואו נתחיל לייצר איזושהי צורה פשוטה, אני אלך פה לצורות, ואני אעשה פה איזשהו ריבוע. ברגע שיצרתי את הצורה, אז כבר התווסף פה לציר הזמן שייפלר, זה השם של הצורות בתוך האפטר. למעלה אני יכול לראות שיש לו קו מיתר לבן ואין לו פיל. אז אם למשל אני רוצה לשנות את זה, אני יכול נורא בקלות ללחוץ פה על הסטרוק, פשוט לבטל, ללחוץ על האופציה של הנן, לבטל את הסטרוק. מצד שני אנחנו כן רוצים מילוי, אז נלחץ פה על הפיל, נבחר באופציה הראשונה, סוליד קולור, אוקיי? כמו שאתם רואים, יש לנו את הצורה שלנו בצבע סגול. אם אתם רוצים לשנות את הצבע, אפשר ללחוץ פה על הקובייה. ולבחור באיזה צבע שאנחנו רוצים. נעשה פה משהו חלחל. אוקיי. ונניח שאנחנו רוצים לתת לצורה הזאת איזושהי אנימציה, אז מה שאנחנו יכולים לעשות זה לפתוח את השכבה, ותחת הטרנספורם יש כאן כל מיני הגדרות של אנימציה. אתם יכולים פשוט ללחוץ עם העכבר ולהזיז ימינה או שמאלה, ולראות גם מה כל דבר עושה. אז למשל אני רואה שפוזישן, יש לו את ציר ה-X שהוא זז ימינה ושמאלה, יש לו את ציר ה-Y למעלה למטה, יש לו את הסקל שזה גודל, כל מיני מניפולציות שאתם יכולים בעצם לנסות כל אחד מהכלים האלה, ואם אתם לא מרוצים מהתוצאה פשוט תלחצו על Ctrl ו-Z והוא יחזור לכם אחורה ויחזיר אתכם למצב הראשוני. אז בואו נעשה לו אנימציה פשוטה שהוא זז מצד שמאל לצד ימין. כדי לעשות את זה אנחנו צריכים לעזר בקיפרמים. מי שלא יודע, קיפרמים זה הנקודות שינוי שלנו בתוך התוכנה. אם נקבע לריבוע הזה שבנקודה א' הוא נמצא בצד שמאל של המסך, למשל אחרי שנייה הוא מגיע לצד ימין, תוכנה תזכור את הפעולה הזאת ותעשה את האנימציה מצד לצד. בואו נעשה את זה. כדי שזה יקרה וכדי שכל שינוי שנעשה התוכנה תזכור לנו, אני אדליק פה את השעון של הפוזישן, ומה שקרה שנוצר פה מין מעוין כזה קטן, וגם השעון הפך להיות בצבע כחול. שזה אומר שכרגע כל פעולה שאני עושה,
אז התוכנה תשמור לי את המיקום ותייצר לי קיפרים חדש. אז אם אני אלך פה לשנייה אחד, ואז אני אתפוס את הריבוע הזה ואמשוך אותו ימינה, אז גם אפשר לראות שיש פה את הקו הזה שהוא זז מצד לצד, נוצר לי פה בצורה אוטומטית המעוין הזה שהוא בעצם נקרא קיפרים. עכשיו אם אני אלך להתחלה ואני אלחץ על פליי, שזה רווח, אז קיבלתי את האנימציה שלי. ובצורה כזאת יצרנו אנימציה מאוד בסיסית וראשונית. בואו נעשה עוד איזושהי צורה ונעשה לה פעם אנימציה לסקל. חוץ מהריבוע יש לי כאן עוד צורות. אם אני אלחץ לחיצה ארוכה, אני מגלה פה את הצורות של האליפסה, כוכבים ועוד כל מיני דברים אחרים. בואו נלחץ על הכוכב ונייצר פשוט איזשהו כוכב פה באמצע. נשנה לו רק את הצבע כדי שהצבעים לא יהיו דומים. אני אלחץ פה על הפיל ובואו נעשה את זה צהוב. מעולה. אם אני פותח פה את הטרנספורם, אני מגלה את כל הפרמטרים איתם אפשר לשחק, אבל לכל אחד מהם יש גם את הקיצור שלו, בדרך כלל זה האות הראשונה. למשל, אם אני רוצה להגדיל ולהקטין את הכוכב, אז אני רואה שזה על האופציה של הסקל. אפשר לתפוס ולהזיז ולראות. אז אם אני לחץ על S באותה מידה, הוא יפתח לי רק את הפרמטר הזה, וזה כל מיני טיפים שיעזרו לנו לעבוד בצורה מהירה. מעולה. אני מתחיל להגדיל ולהקטין את הכוכב, אחד הבעיות שאני רואה שהוא לא גדל וקטן מהאמצע. וזה בגלל שלכל צורה יש את העוגן שלה, את האנקור פוינט. כמו שאתם רואים, זה נמצא כאן במרכז. לכן הוא מגדיל ומקטין מהמרכז. אם אני רוצה לשנות את זה ולהביא את האייקון הזה לאמצע, אני יכול ללחוץ פה למעלה על האופציה של האנקור פוינט. ברגע שאני לוחץ עליה, אני יכול ממש לתפוס ולהזיז את הנקודה הזאת לאן שאני רוצה. אם אני אוסיף קונטרול, אז הוא גם נדבק לי לכל מיני נקודות אסטרטגיות. עכשיו, במקום להביא את זה בצורה הזאת לאמצע, יש קיצור מאוד מאוד מהיר, אני יכול פשוט ללחוץ על קונטרול ודאבל קליק על האנקור פוינט, והוא קופץ ישירות לאמצע. שימו לב שעכשיו שאני משחק עם הסקל, הוא כבר גדל וקטן מהאמצע. אז בואו נעשה גם לכוכב הזה אנימציה, אני אלך פה להתחלה, ואני אדליק את השעון. חייב לזכור להדליק את השעון, אם לא תדליקו את השעון, זה לא ישמר לכם. אני אוריד את זה ל-0, אני אזוז קצת קדימה, בואו נגיד שניתן לו קצת יותר זמן לגדול, אחרי שנייה ו-14 פרמים, אני אעלה את זה ל-100, ועכשיו, אם אני אלך אחורה ואני אעשה פליי, יש לנו אנימציה של שתי צורות. עכשיו בואו נדבר על קומפוזיציות. מה זה קומפוזיציות? קומפוזיציה למשל זה אם אני רוצה לאחד את שתי הצורות האלה לשכבה אחת, כדי שאני אוכל לעשות עליהם מניפולציה ביחד. אז אני יכול לסמן את שתי השכבות האלה, לחיצה על אחד מהם ושיפט ולחיצה על השני, קליק ימני, פריקומפ. פריקומפ זה בעצם לארוז את השכבות לשכבה אחת. ברגע שאני עושה את זה, אני יכול לתת שם חדש לקומפוזיציה הזאת, זה בעצם עוד קומפוזיציה. למשל, נקרא לזה All. אני אעשה אוקיי. מה שקרה עכשיו, שהם התאגדו לשכבה אחת, שאם אני אפתח את הערכים שלה, אז אתם תראו שהכל פה בעצם נקי. אין פה שום אנימציה, כי הכל קורה מבפנים. אם אני רוצה לחזור פנימה ולשנות דברים, אני יכול תמיד לעשות דאבל קליק ולהיכנס פנימה. או שאני רואה למעלה את ההיררכיה כאן, מה בפנים ומה בחוץ. אם אני אלחץ על קומפ 1, אז אני אחזור חזרה לקומפוזיציה הראשית. כמובן שגם כל הקומפוזיציות נמצאות פה בחלון הפרויקט. אז עכשיו אחרי ששניהם ביחד, זה אומר שכל תזוזה שאני אעשה, רק אני אחזור לחץ הלבן פה, כל שינוי שאני אעשה משפיע על שניהם ביחד, ועדיין זוכר את האנימציה שיש להם. והדבר השלישי שחשוב מאוד להכיר בתוך תוכנת האפטר, זה מסכות. מה זה מסכות? מסכות זה אם אני מסמן את הקומפוזיציה, ואז אני הולך לאחת הצורות, למשל לעיגול, ואני מתחיל לצייר את הצורה הזאת, שימו לב שהוא מתייחס לזה כמסכה. שימו לב רק שאם אתם רוצים לייצר מסכה, תוודאו שאתם באמת מסמנים את השכבה, כי אם היא לא תהיה מסומנת, אז פשוט אתם תייצרו עוד צורה. שזה בסדר אם זו המטרה. ברגע שיש לי את האנימציה שלי שמתקיימת רק במסכה שיצרנו עבורה, אז אפשר לראות אותה גם פה כמסק אחד. כמובן שאפשר לסמן ולמחוק אם אנחנו לא רוצים את זה. כל המניפולציות שעשיתי עכשיו אפשר כמובן לעשות
גם על גבי וידאו. כרגע אני מראה את זה על צורות, אבל גם על וידאו זה יתפוס. הרבה אנשים שואלים אותי אם אפשר לערוך בתוך האפטר אפקט, אז למה צריך פרימייר? התשובה שלי היא, אתם יכולים גם לאכול קורנפלקס מתוך סיר, אבל זה לא אומר שתעשו את זה. ברגע שסיימתי ואני מרוצה מהעבודה המטורפת שעשיתי כאן, אני רוצה לרנדר את זה ולייצא את זה לסרט. אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. קודם כל אני אתפוס פה ממש את הסמן האפור הזה ואצמצם אותו עד לנקודה שבה הכל נגמר, כדי שלא יהיה לי פה חלל ריק ולא רלוונטי. אז קודם כל אני תוחם את האזור הזה, הקיצור של זה, מי שרוצה זה N במקלדת. כמובן שחשוב מאוד לעשות איזושהי שמירה לפני זה, אז אנחנו נלך פה לפייל, Save As ו-Save. באיזה תיקייה שאתם רוצים לתת שמות כמובן, אני אבטל כרגע את השמירה. אז בואו נעבור לרינדור. הרינדור בעצם זה לייצא את זה לסרט, להפוך את זה מקובץ עבודה שנמצא בתוך האפטר לאיזשהו סרטון. זה נקרא אקספורט או רנדר, איך שאתם רוצים תקראו לזה. אז אני הולך פה לפייל, אקספורט, אני אבחר כרגע באופציה הראשונה. מה שהוא עושה כרגע הוא פותח עוד תוכנה של מדיה אנקודר, שזו תוכנה שמשמשת לרינדור, לפורמטים מסוימים, והיא גם מאפשרת לנו להמשיך לעבוד בזמן שזה מתרנדר ברקע. ברגע שהמדיה אנקודר עלתה, נלחץ פה, לא משנה על אחד מהטקסטים הכחולים האלה, ואז אנחנו ניכנס לחלון ההגדרות, איך אנחנו רוצים לרנדר את הקובץ הזה. אז כמו שאתם רואים, אני מקבל תצוגה של האנימציה המטורפת שעשיתי. שלושה דברים שאנחנו נקבע בזמן הרינדור. קודם כל, מבחינת הפורמטים H.264, זה קבצי MP4, אנחנו נרצה לעבוד עם הפורמט הזה. למטה כאן, ב-Output Name, אנחנו צריכים ללחוץ על הטקסט הכחול כדי לקבוע לאן לשמור את הקובץ. בואו נעשה את זה כרגע על שולחן העבודה. ניתן לזה כמובן שם, נקרא לזה star, save, אנחנו נעשה אוקיי. הדבר השלישי שאנחנו צריכים לעשות זה ללחוץ פה על הפליי כדי שיתחיל ברינדור. הנה הוא סיים את הרינדור, נצפה ביצירה המופלאה הזאת. וואו, איזה מגניב, באמת יצא טוב ואני ממש מבסוט על עצמי. תקשיבו, זה מטורף, זה פשוט מטורף. אני הולך לשים את זה בתיק עבודות, מרוב שאהבתי את זה, אני הולך לשים את זה בתיק עבודות. נגרור את זה פשוט לכאן, נראה אם זה ייכנס. אוי שיט, זה לא נכנס. טוב, לא נורא, אולי בעבודה הבאה. אז אלו היו הכלים הכי בסיסיים שחייב להכיר בתוך תוכנת האפטר. אם יש עוד נושאים או כלים שהייתם רוצים לדעת עליהם, תכתבו לי כאן בתגובות למטה. תודה שצפיתם, נתראה במדריך הבא.